פרק ל"ד. בן 8 שנים יאשיהו ומולכו, ושלושים ואחת שנה מלך בירושלים. ויעש הישר בעיני אדוני, וילך בדרכי דוד אביו, ולא שר ימין ושמאל. ובשמונה שנים למולכו, והוא עודנו נער, החל לדרוש לאלוהי דוד אביו, ובשתים עשרה שנה החל לטהר את יהודה וירושלים מן הבמות והאשרים והפסילים והמסכות. וינתצו לפניו את מזבחות הבעלים והחמנים אשר למעלה מעליהם גדע, והאשרים והפסילים והמסכות שיבר והדק, ויזרוק על פני הקברים הזובחים להם. ועצמות כהנים שרף על מזבחותם, ויטהר את יהודה ואת ירושלים. ובערי מנשה ואפרים ושמעון ועד נפתלי, בחרבותיהם סביב. וינתץ את המזבחות ואת האשרים והפסילים כיתת להדק, וכל החמנים גידע בכל ארץ ישראל, וישוב לירושלים. ובשנת 18 למולכו לטהר הארץ והבית, שלח את שפן בן אצליהו ואת מעשיהו שר העיר, ואת יואח בן יואחז המזכיר, לחזק את בית אדוני אלוהיו. ויבואו אל חלקיהו הכהן הגדול, ויתנו את הכסף המובא בית אלוהים, אשר אספו הלוויים, שומרי הסף, מיד מנשה ואפרים, ומכל שארית ישראל, ומכל יהודה ובנימין, וישובו ירושלים. ויתנו על יד עושי המלאכה המופקדים בבית אדוני, ויתנו אותו עושי המלאכה אשר עושים בבית אדוני לבדוק ולחזק הבית. ויתנו לחרשים ולבונים לקנות אבני מחצב ועצים למחברות ולקרות את הבתים אשר השחיתו מלכי יהודה. והאנשים עושים באמונה במלאכה, ועליהם מופקדים יחד ועובדיהו הלוויים מן בני מררי, וזכריה ומשולם מן בני הקהתים לנצח, והלוויים כל מבין בכלי שיר. ועל הסבלים ומנצחים לכל עושי מלאכה לעבודה ועבודה, ומהלוויים סופרים ושוטרים ושוערים. ובהוציאם את הכסף המובא בית אדוני, מצא חלקיהו הכהן את ספר תורת אדוני ביד משה. ויען חלקיהו ויאמר אל שפן הסופר, ספר התורה מצאתי בבית אדוני. וייתן חלקיהו את הספר אל שפן. ויבא שפן את הספר אל המלך, וישב עוד את המלך דבר לאמור, כל אשר ניתן ביד עבדיך הם עושים. ויתיחו את הכסף הנמצא בבית אדוני, וייתנוהו על יד המופקדים ועל יד עושי המלאכה. ויגד שפן הסופר למלך לאמור, ספר נתן לי חלקיהו הכהן. ויקרא בו שפן לפני המלך. ויהי כשמוע המלך את דברי התורה, ויקרע את בגדיו. ויצב המלך את חלקיהו ואת אחיקם בן שפן, ואת עבדון בן מיכה, ואת שפן הסופר, ואת עשיה עבד המלך לאמור, לכו דרשו את אדוני בעדי ובעד הנשאר בישראל וביהודה על דברי הספר אשר נמצא,
כי גדולה חמת אדוני אשר ניתחה בנו, על אשר לא שמרו אבותינו את דבר אדוני לעשות, ככל הכתוב על הספר הזה. וילך חלקיהו, ואשר המלך אל חולדה הנביאה אשת שלום בן תוקהת בן חסרה שומר הבגדים, והיא יושבת בירושלים במשנה, וידברו אליה כזאת. ותאמר להם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אמרו לאיש אשר שלח אתכם אליי, כה אמר אדוני, הנני מביא רעה על המקום הזה ועל יושביו, את כל האלות הכתובות על הספר, אשר קראו לפני מלך יהודה, תחת אשר עזבוני, ויקטרו לאלוהים אחרים, למען הכעיסני בכל מעשה ידיהם, ותיתח חמתי במקום הזה, ולא תכבה. ואל מלך יהודה השולח אתכם לדרוש באדוני, כה תאמרו אליו, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, הדברים אשר שמעת, יען רך לבבך, ותיכנע מלפני אלוהים, בשומעך את דבריו על המקום הזה ועל יושביו, ותיכנע לפני, ותקרע את בגדיך, ותבק לפני, וגם אני שמעתי נאום אדוני. הנני אוסיפך אל אבותיך, ונאספת אל קברותיך בשלום, ולא תראינה עיניך בכל הרעה אשר אני מביא על המקום הזה ועל יושביו, וישיבו את המלך דבר. וישלח המלך ויאסוף את כל זקני יהודה וירושלים, ויעל המלך בית אדוני וכל איש יהודה ויושבי ירושלים והכהנים והלוויים וכל העם מגדול ועד קטן, ויקרא באוזניהם את כל דברי ספר הברית הנמצא בית אדוני. ויעמוד המלך על עומדו, ויכרות את הברית לפני אדוני ללכת אחרי אדוני ולשמור את מצוותיו ועדותיו וחוקיו בכל לבבו ובכל נפשו, לעשות את דברי הברית הכתובים על הספר הזה. ויעמד את כל הנמצא בירושלים ובנימין, ויעשו יושבי ירושלים כברית אלוהים אלוהי אבותיהם. ויסר יושיהו את כל התועבות מכל הארצות אשר לבני ישראל, ויעבד את כל הנמצא בישראל לעבוד את אדוני אלוהיהם, כל ימיו לא סרו מאחרי אדוני אלוהי אבותיהם.